אני זרק את זה משהו לתוך היצר. עשו את הכל. סמים נשאר, למה אני פרחתי? אני איך שנגמר המשחק, ירדתי לחדר הלבשה. ראשון, תמיד אני עושה את זה, ניצחונות, הפסדים, ראשון, אני פותח את החדר הלבשה אפילו. ראיתי ראשון, הייתי בחדר הלבשה. קודם כל, בוא נעשה רגע סדר, אנחנו כולנו מגנים אלימות. ב', הייתה פה משטרה. אז אנחנו לא שוטרים ולא חוקרים, הייתה פה משטרה, נכון? תקנו אותי אם אני טועה. הייתה בחוץ, לא הייתה בפנים. אוקיי, הייתה פה משטרה. אני רוצה להאמין שלא נראה מחזות כאלה במגרשי כדורסל. Just pretty much just coming out here for these interviews and just seeing, you know, how passionate our fans are, how passionate their fans were. You know, of course their fans aren't happy about losing the game, and you know, a close game. Both teams play hard, and you know, the fans on both sides were really into the game. They really wanted to win. We really wanted to win, and you know, we just came out with the win tonight. We hit a little bit more shots than them. We came up with a little bit more. But yeah, it was kind of crazy just standing there, me and Kurt and a couple of the other guys, and just seeing, you know, how passionate both sides are. Just, you know, in the States you don't really see fights and things like that or basketball games because people, they're fans, but they don't really, you know, our organization here at Hapoel Tel Aviv is ran by the fans. And so, you know, they uphold the name of Hapoel Tel Aviv. So, in other organizations, especially in the States, you have certain guys who run that. So I kind of understand where both sides are coming from, but especially from our fans. I really appreciate our fans. I love our fans, and I wouldn't trade them for the world. אני אגיד לך את האמת, אני נגמר המשחק, נכנסתי פנימה, אני לא, אין לי מושג מה היה, אני מגנה בתוקף מה שהיה פה ואין לי מושג מה היה פה. אסור שדברים כאלו יקרו בכדורסל ובכלל בספורט, וצריך לגנות את זה בכל תוקף ולטפל בזה בכל הכלים שמי שצריך שיטפל בזה. ואני חושב שלמרות שהיה משחק צמוד ולחץ והכל, סך הכל היה משחק הוגן בין השחקנים, בטח שביני לבין ארז, ואין מקום לזה. אני אפילו לא רוצה לנסות להיכנס להסביר את זה, כי אני חושב שאפשר להסביר כזה דבר מה שהיה בחוץ. אני יצאתי, ראיתי את זה, זה כמו, זה פשוט זוועה לראות את זה. ראית את האולם, איך הוא נראה? את האולם, אני מדבר על האולם, אני ראיתי שם מה שקרה, זה פשוט זוועה. כמה אנשים ליד הספסל שלכם שגם, אני לא כך מכירה אותם, אז אני לא יכולה לשאול אותך ספציפית. שאלת אותי דברים שאני לא ראיתי ולא הייתי. הקבוצה שלנו ידועה כקבוצה הגונה. אין אצלנו, לא היו בעבר, ואנחנו לא קבוצה שמעורבת בפרובוקציות ובאלימות, ואני לא יודע על מה את מדברת. בטח שהייתי בפנים, אז אני לא יכול לענות לך על השאלות שאת שואלת בקטע הזה. לא, זה היה משחק עדי צדק. אמרתי לשחקנים בחדר הלבשה בחצי, שאם אנחנו רק במינוס 9, הם משחקים כל כך גרוע, אז אין שום סיבה שלא נהפוך את המשחק הזה. שמרנו אזורית רוב החצי השני, הצלחנו לחזור למשחק, חזרנו לשחק את הכדורסל שלנו עם שני גבוהים, עם יונתן וקרטיס, עם יוני וקרטיס, ולא כל מיני אימפרוביזציות שיותם שירן, שנפצע היום בדקה הראשונה, שנייה, וחבל לי מאוד עליו, כי הוא בעונה, מקווה שזה פציעה קלה ולא משהו רציני, כי הוא בעונת פריצה מדהימה, או עם מתן בתור ארבע, והצלחנו לחזור לשחק פחות או יותר את הכדורסל שלנו, גם בסוף. אני שמח שניצחנו, אבל גם בסוף לא היינו צריכים להגיע לסיטואציה הזאת. כשהיינו בארבע למעלה, קיבלנו שתי שלשות בגלל טעויות בהגנה, אין לי בעיה שקולים על הפנים, אבל לא שלשות פתוחות, ובהתקפה, שתיים, שלוש החלטות לא טובות, אבל נלמד עם זה. נלמד עם זה, ואני שמח שניצחנו במשחק חשוב, נגד יריבה עיקשת שמכריחה אותך לסק את הכדורסל שלה, היא הולכת להרכבים נמוכים,